יופי. שלום לכולם, אנחנו חזרנו. אנחנו שיחקנו עכשיו במיינפלקס. אנחנו מתחילים. עכשיו אנחנו מתחילים. אנחנו בסקארוס. עכשיו עברנו למיינפלקס. לקח לנו זמן לשחרר קצת מהלגים, לעשות עולם. אולי אנחנו נצליח. לא תצליח, אני לא שואל אותך, אתה שם. אולי אני אצליח ואולי לא. עידן כעסן כמו תמיד. אל תקשיבו לעידן, אל תירשמו לערוץ שלו. זה יהיה ממש. אם אתם מסכימים אותי, בבקשה תיתנו לייק סאב. אני ראיתי שכמעט נפלתי קלפים. ואנחנו עומדים להמשיך. אנחנו ממשיכים היום. משחק עם הטקסטורה תהיה בדקריפשן. ואולי גם הטקסטורה שלי תהיה בדקריפשן. למה אתה לא משחק עם טקסטורה? אפילו שאני עומד להיכנס לטקסטורה, אני אכנס לטקסטורה. אולי כן, אולי לא, בעיקר כן. אולי. זה לא גם הטקסטורבק, אני משחק עם הטקסטורבק. התרנגולות שלי הולידו ילדים, איזה כיף, יש לי ביצים, נוכל להפיל אנשים בהרמוניה מושלמת. את הורסת לי את הסרבר. נכון, הפלת רגע מישהו? בואו נראה במצפן איפה יש בחור. לפי זה. היי, הנה עידן, זה עידן שם למעלה. זה לא. הנה לידך גאון. אבל אני מת. בבי ימניה. אני רעב. יא רעב, יא שמן. אני עושה לך ספקטייט. אל תמות. אני לא מת. סתם משעמם לי פה. בואו נחצוב את הבית שלנו. בואו נחצוב את הבית. כאילו שיש לי מה לעשות. אני לא מבין. אין לי אפילו בלוקים, אז אני חוצב את ביתי. ואנחנו לא חוצבים את ביתנו, את רצפתנו. ואני מקווה שרועי יבנה פיקקס וילך לחטוף במערה. בדבר הקטן הזה שאין לי מי הביא לך את התוכנת צילום? מה? מי הביא לך את התוכנת צילום? אני ואמא שלי מצאנו באינטרנט, ימניה. מי? אמא שלי מצאה באינטרנט. אוללה, יונה להתחלה. מי צריך איירון שיש סקיירוס? מה קוראים למשחק הזה בכלל? להפיל אנשים, לכסח את הרעים, דור לא מבין, סקיירוס גיימס. כי דור אף פעם לא שחק סקיירוס, הוא תמיד משחק בטאבלט, אבל מבין מאוד במיינקראפט. אולי אחר כך נעשה משחק הישרדות, אני עידן, ועוד אנשים. אני מת, הייתה התקפת פתע, מה לעשות? החיים מלאים אכזבות. נכון, התקפת פתע שלנו. כמה אנשים נשארו? מה? כמה אנשים נשארו? אני מת, אל תשאל, לא אכפת לי, התקפת פתע. ואנחנו נחזור אליכם, אולי עם טקסטורה. עם טקסטורה! טוב, פשוט תראו איך אני נכנס לטקסטורה. אני אוהבים שאני מצלם. רועי? מה? איזה שרת אתה? מיינפלקס, פשוט אין לי מושג איך לצאת ממנו. סליחה צופים על הפרוד, פשוט מחליף לטקסטורפים שזה יעשה לי לגים מטורפים. טוב, זה כבר עושה לגים מטורפים. אני מאוד לא אקרא לו. לא אכפת לי. צופים יקרים, אני אנסה לצאת מהלג המטורף הזה. נחזור אליכם. כאילו שאנחנו יכולים לחזור, כמרקי. נחזור אליכם, כי התוכנת צילום תחליט. אין לי מושג אם לא רואים מצלם. אני מצלם, ברור. רגע. אולי נסיים כאן את הפרק.
הפרק. ביי ביי, לייק, סאב, בואו אליי, אני בערוץ שלי, נכסח את הרעים, לא יודע איך, מי יודע מי, כי החיים הם השולטים. ביי. ביי חברים, קוראים את הרעים, ואני אסכים אתכם תמיד. עכשיו אוקיי, לייק סאב, קראו לנו עכשיו.